חג אהבה שמח. חג אהבה שמח. חג אהבה שמח. תלם אותה היום אצלנו יש לו זיניים הנה משהו, בן. משהו לאילי, הוא ירד. משהו מקומי, יאי! כפרה לך, מתגעגעים, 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 מתגעגעים. אליך מאוד, תחזור כבר. אני חושבת שברגע שתחזור, הכל ישתנה לטובה. תבין, יש לי תחושה כזאת. אצל כולנו. היום אני נכנסת הביתה, היא אומרת, אל תגנוב, אומרת לי, אל תשאלי, הביוב נפתר, מה עוד היום? החשמל הלך, אמרתי, יש לבאתי. אני ילדה מה? מה יש לך? חג אהבה שמח. יהיה לנו רק אהבה ושמחה ושמחה ושמחה. תרגי. בקרוב אצלך, תקומי תעשי גבר. עכשיו תניע את אריאל. אריאל! אריאל, תגיד שלום לעיניו. של אריאל. צריכה להוריד את זה. תקשיב, זה יותר מדי זום אין. אתה לא יכול לעשות זום אאוט? בטח, יש לך פה...